פרק מ"ב. ויוציאני אל החצר החיצונה, הדרך דרך הצפון, ויביאני אל הלשכה אשר נגד הגזרה, ואשר נגד הבניין אל הצפון. אל פני אורך אמות המאה, פתח הצפון, והרוחב 50 אמות. נגד העשרים אשר לחצר הפנימי, ונגד רצפה אשר לחצר החיצונה, עתיק אל פני עתיק בשלישים. ולפני הלשכות, מהלך 10 אמות, רוחב אל הפנימית, דרך אמה אחת, ופתחיהם לצפון. והלשכות העליונות קצורות, כי יאכלו עתיקים מהנה, מהתחתונות ומהתיכונות בניין. כי משולשות הנה, ואין להן עמודים, כעמודי החצרות, על כן נאצל מהתחתונות ומהתיכונות מהארץ. וגדר אשר לחוץ לעומת הלשכות, דרך החצר החיצונה, אל פני הלשכות, אורכו 50 אמה, כי אורך הלשכות אשר לחצר החיצונה 50 אמה, והנה על פני ההיכל 100 אמה. ומתחת הלשכות האלה, המביא מהקדים בבואו להנה מהחצר החיצונה. ברוחב גדר החצר דרך הקדים אל פני הגזרה, ואל פני הבניין לשכות, ודרך לפניהם כמראה הלשכות אשר דרך הצפון, כאורכן כן רוחבן, וכל מוצאיהן וכמשפטיהן וכפתחיהן. וכפתחי הלשכות אשר דרך הדרום, פתח בראש דרך, דרך בפני הגדרת הגינה, דרך הקדים בבואן. ויאמר אלי, לשחוט הצפון, לשחוט הדרום אשר על אל פני הגזרה, הנה לשחוט הקודש, אשר יאכלו שם הכהנים, אשר קרובים לאדוני קודשי הקודשים, שם יניחו קודשי הקודשים, והמנחה והחטאת והאשם, כי המקום קדוש. בבואם הכהנים ולא יצאו מהקודש אל החצר החיצונה, ושם יניחו בגדיהם אשר ישרתו בהן כקודש הנה, ולבשו בגדים אחרים, וקרבו אל אשר לעם, וכילה את מידות הבית הפנימי, והוציאני דרך השער אשר פניו דרך הקדים, ומדדו סביב סביב. מדד רוח הקדים בקנה המידה, 500 קנים בקנה המידה סביב. מדד רוח הצפון, 500 קנים בקנה המידה סביב. את רוח הדרום מדד, 500 קנים בקנה המידה. סבב אל רוח הים, מדד 500 קנים בקנה המידה. לארבע רוחות מדדו, חומה לו סביב סביב, אורך 500 ורוחב 500, להבדיל בין הקודש לחול.